אהלן, אהלן, ג'מאל, השנה 2020 עומדת להיגמר. הקורונה כנראה תיעלם וחבל, כי סך הכל היא עשתה אותנו הרבה יותר אנשים מצחיקים, עם הרבה יותר אנשים עצובים. ואני רוצה להגיד לכם שהשנה הזאת הקורונה עשתה אותי בן אדם אלים. באמת, בכל הלב אני מדבר. וכל מי שפגעתי בו וירדתי עליו ולכלכתי עליו וקיללתי אותו, חברים, שיתגבר על זה, אנחנו לא יודעים בכיתה א'. אז אני רוצה להגיד לכם שבשעה טובה, בגלל גילי המופלג, אני התחסנתי לפני כמה ימים, ואני רוצה להגיד לכם שאני לא רואה שום תופעות לוואי והכל בסדר. אני רק עצרתי פה בחנות לגלות לי איזה כמה בונזו לאכול ואיזה עצם משחק איתה כל הלילה. חברים, אל תקחו את הקורונה כאחת שהורסת חיים או מצילה חיים או עושה בלגן או עושה טוב. תאמינו לי, אם אני אומר לכם שהקורונה היא טובה, היא טובה. תראו כמה חתונות התבטלו, תראו כמה אנשים נסלו מהחתונות שלהם. למשל, אני ראיתי רכב עומד בצד עם חתן וקלה, והם היו תקועים עם פנצ'ר. הלך, עשיתי מעשה של גבר, יצאתי מהאוטו, לקחתי סכין, עשיתי להם פנצ'ר בגלגל השני. עכשיו תגידו לי, כל אחד בא, פותח לי מפלגה, זליקה, חולדאי, מולדאי, כל אלה. מה נסגר פה? גם אני החלטתי לרוץ לכנסת, חברים, אם יש לי מישהו נעלי ספורט טובים, שיביא לי אותם, גם אני רוצה לרוץ לכיוון הכנסת, תאמינו לי, יהיה להם 10. ולך חולדאי, אני רוצה להבין דבר אחד. אם אתה, אין לך באמת, באמת, אין לך בעיה לאכול כלבים, למה אתה לא הולך לאכול את הכלב של ליברמן, אלי אבידר הזה? תאכל אותו, זה אחלה כלב, תאמין לי, יש לו בשר, בשר טוב. בקיצור, אני רוצה להגיד לכם, חברים, עכשיו, לקראת סיום השנה, אני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי שקרה לי שנה שעברה, שיצאתי לבלות בליל השנה החדשה. אני לא קורא לזה סילבסטר, אבל נגיד יצאנו, כן? יצאנו בשנה החדשה. בעוונותיי הרבים גם עשיתי את זה. ואני רוצה לספר לכם ששתיתי כל כך הרבה אלכוהול. אבל אני באדם אחראי. אז החלטתי להשאיר את האוטו שלי בחנייה ולקחת אוטובוס לבוא הביתה. הגעתי בשלום, הכל בסדר, אבל משהו יושב לי על הלב, חברים. אני רוצה להגיד לכם שהיה לי מאוד קשה להחנות את האוטובוס בחניה של הבית. אז אל תעשו את זה ואל תצאו, ומי שתצפו על השנה החדשה, עזבו אתכם, שבו בבית עם האישה, עם הילדים, עם החברים. אל תצאו, אל תשתוללו. זה היום הכי קשה בעולם. אם תבדקו, תגלו שהיום בלילה הכי הרבה הרוגים יש, הכי הרבה פצועים יש. שערו בבית, עזבו אתכם מלצאת ולבלות. לא חסר לכם. עוד מעט הקורונה תיגמר, עם ישראל חי קיים ובועט, ואנחנו נצא ונבלה ונשמח בימים רגולים. אנחנו לא צריכים את השנה החדשה בשביל לצאת לבלות. אל תצאו, זה יום מסוכן. אני מבקש ממכם, באמת, אל תצאו. תסתכלו מה קרה לי, אני לקחתי אוטובוס הביתה. באמת. אז רק בשמחות. I love you forever. יאללה, ביי.